Hello. קצת עוגר, קצת בשר, הייתי צריכה בפורנו הזה. מה שאומרת מתוקר? תביאו לך את הסיניים. עכשיו יש להם זוג לי, שם בקשת, איפה הגבר? אני לא רג'יל הבא. לא, את עושה, אבל את לא רג'יל, אני לא צ'אנק. אני לא צ'אנק. אני לא צ'אנק. יש להם גבוהות ושאלות בחושך, אני לא מזהה. אני לא שמינה. תברכי את זה. היא מה נוציאו לך להחזיק על מים? לא לראות בטוקה שלי, אני אחזיק לה. בלי המים הבא. ואני יכולה לשאות מזה גם? תגידי, היה לי פרמידיה בכלל. אז פעם, בואי ניקח אותך למקומות, מה זה? לא, מה שלא רוצה. היא רוצה, אל תגידי לה ככה. לא, מה שלא רוצה. מחליפה אותך בחברות טובות יותר. מדברים על חברות טובות יותר, איך בקנטיק לב? אולי תזמין לי עוד מישהו. היא לא מופיעה בקנטיק. אז למה קוראים למקום ככה? לא הבנתי. היא מופיעה בעד זה גידול. אני קנטי, אבל אני לא קנטי. בסרטי הקנטי, אני אהיה הקלאב, ביחד. תודה רבה. יאו, בעוד שלכם נורא נורא. מי? ביאליזה ככה. שלום, שלום לכם בנות, מה קורה? איזה יופי לראות אתכם. אתה לא יודע, יאללה, בואו. ואני ככה עושים את הפעה הזאת, תלמדי. בסדר, לא אני עושים את הפעה הזאת, תלמדי. תודה רבה. מה את רוצה להגיד לנו ככה בפעם השנייה שלך פה בקש? שלישית. שלישית? לא שלישית, שנייה. פעם ראשונה מה עשית? מה פעם השנייה? שהופעת עשיתי בבוקש. נכון, פעם שנייה. ואני מאוד לך להחליט, כי אני שותפתי מים לפני, זה היה לו וויל, היה לו רק כיף. כן. שרחת לי שם. אני גם לא זוכר, סורי. אופה, הנה מסתרפת אלינו אישה נוספת. אני רוצה עכשיו שתעשו לי קטע מושך ו... קדימה. אני מחכה, אני צופה. לא איתנו. יאללה, יאללה, אני נצא. אוקיי, נגד קצת לך איתן. אוקיי, טוב, אז נקיות כפיים לנו!